שלום לכם וערב טוב. רגע לפני שנתחיל, אני רוצה לומר כמה מילים על הסערה התורנית. אין ספור אירועים חדשותיים סוערים קרו כאן בשבוע החולף. ביקור היסטורי של שר החוץ של בחריין, ביקור ראשון של שר חוץ אמריקני בשומרון, מייק פומפאו, שגם הכריז על הפסקת סימון התוצרת הישראלית מהשומרון. ראש הממשלה נתניהו דואג שישראל תקבל חיסונים ממודרנה, פייזר ואסטרזניקה ותקבל קדימות בתור. תקיפה נרחבת ומיוחצנת של חיל האוויר, מטרות איראניות בסוריה, ובמה חלק מכלי התקשורת התעסקו, עם מה פתחו מהדורות, בהפגנה של קומץ מפגינים מחוץ לבית משפחת פרקש. נכון, הפגיעה במשפחת השכול היא בזויה ואסור שתתקיים, אבל לפתוח עם זה מהדורה? יש קונסנזוס ישראלי נגד פגיעה במשפחות השכול, אבל התקשורת לא מרפה ונאחזת בהפגנת תומכי נתניהו, כך היא קוראת להם שוב ושוב. אתם כבר יודעים למה. נכון, תפקידה של התקשורת לבקר את הממשלה, אבל קודם ולפני הכל לספק חדשות לאזרח ולשקף לו תמונת מצב נאמנה ואמיתית ככל שניתן של מה שקורה בשטח. עם כל כך הרבה איומים ובעיות פנים חברתיות שיש לנו כאן במדינה, לא צריך להפקיע את השיח הציבורי לטובת כל קיצוני עם מגפון, לא מימין ולא משמאל. אנחנו מתחילים. אז שוב שלום וערב טוב לכם. עוד לילה מתוח בדרום עם שיגור רקטה לעבר אשקלון. הרקטה נפלה בחצר מפעל בעיר. בתגובה תקף צהל שורה של יעדים ברצועה. קובי פינקלר, פרשננו הצבאי, אתה מצטרף אלינו. אנחנו עם העדכון שלך. כן, שלום ליטל. אכן לוקח לצהל, מערכת הביטחון, שבוע ימים להגיב בעוצמתיות כנגד ארגון החמאס, ואני משתמש בכוונה בצמד המילים הזה, כיוון שלא רק המילים השחוקות שהחמאס אחראי לכל מה שנעשה ברצועה, אלא באמת אנחנו מבינים את ההתקרבות בין החמאס, הג'יהאד והחיזבאללה, נגיע לזה עוד רגע. אבל אם במוצאי השבת האחרונה סופת ברקים היא זו שככל הנראה גרמה באמת הפעם לאותם שני שיגורים, למרות שהכל היה מכוון כלפי שטח מדינת ישראל, לא סתם שמים ומכינים רקטה וטילים בעומק האדמה, בעובי האדמה, עם פירים מופנים אחד לאזור גוש דן, אחד לאזור ולעבר פלמחים. נכון שהייתה שם מכת ברקים, ונכון שבשבוע שעבר מסיבות של צהל, מערכת הביטחון לגמרי, סיבות ענייניות לחלוטין שלא נפרטם כרגע, לקח לצהל את החמישה-שישה ימים הללו להתארגן, והלילה הזה בתגובה לאותה רקטה ששוגרה מצפון רצועת עזה, שעד הרגע אני מוכרח לומר, לא יכולים לומר האם זה ג'יהאד, האם זה חמאס. בכל מקרה, צהל מגיב בעוצמתיות, 12 יעדים, ולא רק סתם 12 יעדים, אלא פיר של מנהרה, שזה מלמד שכנראה ישנם עוד מנהרות, לא שאני יודע עליהם, אבל אם תוקפים פיר של מנהרה, כנראה שיש גם את המשכה של המנהרה הזאת. אם תוקפים יעדים של החמאס שבהם הם מרכיבים, בונים את הרקטות שלהם, שכן צריך לזכור ליטל, בתקופה האחרונה כבר החמאס לא מקבל את הרקטות כפי שהוא קיבל בעבר. גם הסודנים סגרו את הגבול איתם מבחינת המשלוחים מאיראן, גם ההסכמים עם ישראל, גם המצרים עשו עבודה מצוינת כאן, סגרו את הגבול, לכן הם בונים הם במחרטות שלהם. כשאתה פוגע להם במחרטות, כלומר בתעשייה הצבאית שלהם, למעשה השבטת את כל המערכת, לכן תקיפה של צהל מאוד מוצלחת. מה באמת, קובי, אנחנו יודעים על אותו טנק שירה ללא אישור? כן, אחד הדברים שהם מלמדים את חיילי צהל, לנסות להגיב כמה שיותר מהר, לפחות ברגע הראשון, ברגע שמזהים. אז חיילים יושבים בטנק, גדוד 74, שחטיבה 188, ומזהים את שיגורה של הרקטה הזו, ואז מפקד הטנק מחליט, למה שאנחנו לא נגיב מיד, עד אשר הגיעו בתוצאי חיל האוויר, עד אשר הגיעו כל האישורים, אנחנו רואים את החוליה הזאת, ואז הם יורים לעבר העמדה הזאת, שממנה נורא הטיל הזה, או הרקטה הזו, לעבר אשקלון. אגב, שם נגרם נזק מאוד משמעותי, שלא נתבלבל, ואני צריך לבדוק מדוע בפעם השלישית מערכת כיפת ברזל לא עובדת, מיד מילה על זה. אבל החיילים שם פעלו על דעת עצמם, בצהל בודקים את זה, לא מאמין שתהיה לכך הנישה, כי בסופו של דבר הם רצו
לעשות פעולה נכונה. גם לא הרגו מישהו בכיר שם, כך שזה לא הביא להסלמה, אבל בהחלט ההחלטה שאיננה נכונה. באשר לכיפת ברזל, בהחלט דבר שאינו ראוי. זה עובר לנו ככה מתחת לרדאר בשקט, בשקט. אבל גם שתי הרקטות בשבוע שעבר, הגם שנגרמו כתוצאה מברקים, גם הרקטה של אמש שנורתה במכוון, ביודעין, במישרים, כיפת ברזל. מזהה שאולי הטיל הולך לנחות בשטח פתוח או בים, יכול להיות? כן, אבל יכול, העובדה שהיא מאוד מתוקמת. אם היא נוחתת על גב מיני, מבנה והורסת אותו לחלוטין, וגם בשבוע שעבר, לא נפרט יותר מדי, אבל בהחלט היו צריכים להיות בדיקות בנושא הזה, וישנה בדיקות של חיל האוויר בנושא הזה. כן, אז באמת אמרת שעוד אף ארגון לא לקח אחריות על ירי הרקטה. מה באמת אנחנו יודעים כרגע על מערכת היחסים, או מה שקורה שם ברצועה בין ג'יהאד, חמאס וחיזבאללה? זה דבר מאוד מעניין, שכמעט לא דיברו עליו. ליטל, בעת שאת היית באיחוד האמירויות, באותו הסכם שלום, בשקט בשקט, באותו היום ממש, ממש אני עוקב אחרי הצד הצבאי, את אחרי הצד המדיני עשית את זה בצורה יפה מאוד, ואנחנו שופים בחולות של רצועת עזה, ושומעים שם ממש ככה, ישבנו על כיסאות עם אנשים בכירים, והם מראים לנו עד כמה ישנו מצב של התקרבות בין החיזבאללה, בין החמאס ובין הג'יהאד. למור, אויב או הביאו חברי, וכל החמאס הזה שכל הזמן רדף אחרי הג'יהאד האסלאמי, כולל בשבוע שעבר שהוא לא יראה שום טיל לעבר שטח ישראל, כולל בחצי שנה האחרונה, פתאום בשקט בשקט אותו סלח חרורי שעובר מסוריה לטורקיה, אותו נסראללה שיושב לו בלבנון, מתחילים יחד לרקום דברים כנגדנו, ובשקט בשקט הם מתחילים להיות אויב אחד, ובצהל בהחלט מבינים זאת, ולכן נערכים בצורה כפי שהם נערכים. לא נפרט יותר מדי. קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, תודה רבה לך. תודה. תודה, ערב טוב. עכשיו לפרשת משפטים בושה, תלונתה של האישה שנעצרה אחרי שקראה לעבר היועץ המשפטי לממשלה אביחי מנדלבליט פרשת משפטים בושה, נמצאה מוצדקת, כך הודיע הבוקר נציב תלונות הציבור על מייצגי המדינה בערכאות, השופט בדימוס דוד רוזן. עורך הדין יוסי פוקס, ערב טוב לך. היה למעשה עיכוב גדול בסגירת התיק הפלילי הזה, עיכוב של 9 חודשים, לא פחות. כן, אפשר לעשות חשבון מפרשת משפטים עד עכשיו, זה כבר כמעט 10 חודשים. כן. כן, יש שם טענה שזה בעיה טכנית, עם ממשק דיגיטלי, שהם שהפסיקו לעבוד איתו, אבל הבעיה היא הרבה יותר שורשית. ועליה בכלל הנציב רוזן לא נתן את הדעת. מי הגיש את התלונה למשטרה? שהרי אומר היועץ המשפטי לממשלה, ואומר את הפרקליטות, שהם בכלל לא היו קשורים לזה. אז אני שואל את עצמי, הולכת אישה דתייה בשבת לבית כנסת, רואה את היועמ"ש מנדלבליט, אומרת לו, פרשת משפטים בושה, שום עבירה פלילית, שום דבר חריג, מי מגיש תלונה במשטרה? משום מה הנציב רוזן לא מצא לנכון לבדוק את העניין הזה. לא רק זה, צריך להזכיר גם לצופים, השוטרים מעכבים אותה לעיני הילדים, מכניסים אותה לניידת, היא הייתה שם עם הילדים שלה, גם אישה שומרת שבת, כמו שאמרת, כלומר, יש פה הרבה דברים. לא, ברור שקודם כל, זה מסוג המקרים, זה לא שכאילו הייתה כאן חקירה מתמשכת והוחלט שזה חוסר אשמה. מההתחלה ועד הסוף, וזה הנציב מאשר, תקלה, לא היה צריך לעצור את זה, היא לא עברה שום עבירה פלילית. זה באמת היה מעשה חמור מאוד, אגב, שלצערי במדינה שלנו, מערכת המשפט בכלל מתעלמת מעוגמת נפש, שפוסקים דברים זניחים לחלוטין. אם אירוע כזה היה קורה בארצות הברית, אני אומר לה, היא הייתה בונה בית בכספי הפיצויים על עוגמת הנפש שנגרמה לה בשבת, וואו. זה דבר חסר תקדים. אבל אני שוב אומר, מה שיש... היא יכולה, אגב, היא יכולה להגיד... היא יכולה לתבוע, כן, יש לה עילה נזיקית, בגלל ששוב, זאת, המערכת מאשרת שזאת תקלה, היא לא עשתה שום דבר. בהחלט כן, אני רק אומר, התוצאה מוכרת, ואיך אומרים, זה לא מספיק מרתיע, אבל אני רוצה לעמוד על עוד נקודה. פעם אחר פעם, הנציב רוזן בעצם מאשר תקלות, גם חשיפות שלנו פה, תיק פלילי פתוח במשטרה של מנדלבליט, אותו דבר לגבי ליאת בן-ארי, עברה איזושהי עבירה, וכולי וכולי, אבל הוא מטפל בפרקליטות בכפפות של משי. וזה בסוף, על זה נאמר, אחרי שהם מלצו את השופטת גרסטל שקדמה לו, בעצם חתכו אותה מהתפקיד ובעצם עקרו את השיניים של התפקיד הזה, אז בעצם המקסימום שיש לנו זה נציב שמאשר את כל העוולות ואת כל עוגמות הנפש שהמערכת גורמת לאזרח, כן. אבל אין שום שורה תחתונה.
אנחנו נבדוק שפעם הבאה המשטרה והפרקליטות תתנהל בצורה נכונה. לא, זה גם לא עולה על הדעת שדבר כזה מוביל לפתיחת תיק פלילי. כלומר, לאן הגענו? פשוט לא יאמן. זה באמת אירוע חמור, צריך לומר את זה. לקחו ממנה טביעת אצבע, מי שיודע, זה מה שמתחיל את התהליך הזה של הרישום הפלילי, זה טביעת אצבע. כל תהליך שבאמת עורכת דין, אגב, אישה דתייה, עורכת דין שלא עברה עבירה פלילית מימיה, ועל מה? זה, איך אומרים, זה לא משטרת מחשבות, זה כבר עברנו פה קווים אדומים לפגיעה בחופש הביטוי הבסיסי. עכשיו, אי אפשר לנתק את זה מהיועץ המשפטי מנדלבליט, גם אם הוא אומר שהוא לא הזיק את המשטרה, יכול להיות שאני גם מאמין לו, הוא שומר שבת, אני מתקשה להאמין שהוא עשה את זה, אבל צריך לומר את הדברים. מי עוד היה שם? כלומר, מי עוד לא, היה אני, שם? לא, אני לא יודע, אני בא ואומר, צריך לומר שפעם אחר פעם ההתנהלות שלו ושל המערכת סביבו מול האזרח, התנהלות בלתי תקינה בעליל, אבל הוא מצפה מהמערכת ומנתניהו להיות ברמה מוסרית וערכית הכי גבוהה שיש, אבל הוא לא נוקט ככה לגבי עצמו אף פעם. כן, וטוב שהסיפורים האלה יוצאים החוצה. עורך הדין יוסי פוקס, תודה רבה לך. תודה. אנחנו עוברים לעניינים הפוליטיים. פלונטר, המינויים בממשלה נפטר חלקית, הממשלה מאשרת את מינוי החשב הכללי ומספר מינויים נוספים. מצטרף אלינו אתרה גרמן, הכתבת הפוליטית של מקור ראשון. שלום, ערב טוב. שלום, ניטל. אז האם בינתיים יש סוג של הפסקה בהתגוששות הזו בין הליכוד לכחול לבן? לפי השעה האחרונה, הפוך, זה אפילו רק הולך מחריף. הייתה בבוקר באמת איזושהי רגיעה, אפשר להגיד, הביאו את ההסכמים, היו מינויים, שלושה לכחול לבן, שניים לליכוד, ביניהם הראשי שבהם, זה חשב כללי לאוצר, ומנכ״ל משרד ראש הממשלה החליפי. עוד בצר, אגב, צריך לראות, לא סתם הם אלו השניים שככה פרצו את תקרת הזכוכית הזאת של המינויים שנעצרו בה שישה שבועות האחרונים. הוד בצר אומרים בליכוד, אומרים בכחול לבן, סליחה, רוצים לצ'פר אותו בגלל שהוא נוקט בדעה שצריך להישאר בממשלה, שצריך להישאר בשותפות עם נתניהו, ולכן זה סוג של מהלך לקרב אותו מצד ראש הממשלה, ולכן לא סתם זה המינוי שדווקא כן. הוא. אבל מהצד השני יש מי שנותר מקופח, וזה אבי ניסנקורן שלא קיבל את המינוי שלו למנכ״ל משרד המשפטים. ומה אנחנו עסקנו כל היום? לא רק התקשורת, באמת זאת הייתה שאלה כללית. עסקנו יותר בשאלת האין מאשר בשאלת היש. עברו חמישה מינויים, אבל כולנו עסקנו איך יכול להיות בזה שלא הגיע המינוי של מנכ״ל משרד המשפטים, שזה אבי ניסנקורן כבר הצהיר לפני חודש שהוא רוצה שם את עורך דין שימי ברון. זה לא נמצא על הפרק בעיקר, כי ניסנקורן הוא סדין אדום בשביל הליכוד, בשביל נתניהו, תוקע הצעות חוק משפטיות שמבקשים בליכוד, מביא כל מיני רפורמות חדשות, שכמובן לא נוחות לליכוד, ומייצר את האקטיביזם בתוך המפלגה. ולא רק זה, היום השר ניסנקורן אומר, אני לא מגיע לישיבת הממשלה, גם הוא וגם השר יועז הנדל. נכון, והשניים האלו מצטרפים גם לשר מיכאל ביטון בשבוע שעבר, שהודיע גם במחאה לדרג כספים חיילים משוחררים, במענק שלא עבר. כל השלושה האלו בעצם אומרים בליכוד, אנחנו לא מתרשמים, לא מתרגשים מזה. כל עוד הם משאירים את ההצבעה שלהם בממשלה, במזכירות הממשלה, אז זה כבר לא רלוונטי מבחינתנו, האם הם נמצאים פיזית או לא נמצאים פיזית. כן. אפילו יש מישהו שאמר שזה מרגיע את הרוחות שניסנקורן לא נמצא. זה כן יהיה מבחן בישיבות הממשלה או בכנסת, כשהם התחילו להצביע נגד עמדת הממשלה, ואז זה לא יעבור בשקט. כרגע החרמות האלו לא מצליחות לעורר יותר מדי שערה, או שהנה היום אנחנו שש שעות אחרי שהמינויים האלו עברו בישיבת הממשלה, ושר הביטחון בני גנץ מודיע על ועדת בדיקה ממשלתית, צריך להגיד. לא של משרד הביטחון ולא של צה"ל, אלא לפי סעיף 8א שמאפשר לכל שר בממשלה להגיש בקשה לבדיקה שהוא רואה בלי נכון, אבל הסמכויות... שצריך לומר, אגב, זה אותו האיש עד לפני חודשיים אמר שאין שום בעיה עם פרשת הצוללות, ושאין עוד טעם לערוך בדיקות נוספות. כי הוא סומך על היועץ המשפטי לממשלה שהחליט שראש הממשלה לא צריך לעמוד... כלומר, הקריאה הזו מבחינתו היא אולי סוג של קריאה למצביעים שלו, אם תרצי, להגיד להם, הנה, אני ממשיך להיאבק בבנימין נתניהו, לשמה הכנסתם אותי לכנסת, לממשלה. ואני אמשיך עוד יותר את הכיוון שלך, שברור שזאת ועדה פוליטית. ולמה? וזה מה שהתחלתי בהיעדר הסמכויות. שאלף אומר גנץ, הוועדה בראשות שופט ועוד שני נציגים בדימוס שהיו בחיל הים, אחד אישה וגבר, הם צריכו לתת את המסקנות שלהם רק בעוד
ארבעה חודשים. כמעט לפי כל הפרשנויות, בעוד ארבעה חודשים אנחנו כבר נהיה, לא יודעת אם בעיצומה של מערכת בחירות, אבל בטח בתחילתה או בשלביה או לקראת. ולכן זה כמובן לא ישפיע בשום צורה על הבטחת או מימוש הרוטציה, כן. אלא באמת, שוב, איזושהי פנייה לבייס שעוד נשאר לכחול לבן. אבל מה באמת קורה שם בין גנץ לניסנקורן? כי אם ניסנקורן עכשיו לא שבע רצון מהעובדה שהוא לא קיבל את המינוי שלו, האם יש שם, נוצר שם סדק, האם כחול לבן בדרך לפירוק? אני חושבת שגם יש הפסד לצד של אשכנזי ושל ניסנקורן. ברגע שיש משפט כזה שאומר שאם אחד מצליח, כולם מצליחים, ואם אחד נופל, כולם נופלים. ולכן הם כמובן לא רוצים להיות בצד הנופל, אלא בצד המצליח, ומוכנים למשוך כמה שיותר את הזמן. ברור שהם גם עלולים להפסיד ממהלך כזה של פרישה. היום בבוקר אמר נתן אשל, מקורבו של ראש הממשלה, אמר, מישהו חשב שראש הממשלה יצליח לפצל פעם אחת את כחול לבן, אני כבר חשבתי שהוא יצליח לפצל אותם עוד פעמיים ושלוש פעמים. אז זה אולי ארוחות במקומות אחרים. אגב, לתחושתי גם לא דיברו מספיק על כל הסוגיה הזו של מנכ"ל ראש הממשלה החלופי, משרד ראש הממשלה החלופי. למה הוא צריך שם מנכ"ל? מה זה אומר? האם המנכ"ל הזה יביא איתו יועצים, עכשיו עוד תפקידים, כספי הציבור שהולכים לדבר הזה, מה המשמעויות של למנות עכשיו מנכ״ל? יותר מזה, אפילו אולי זה היה חיסכון עד היום שהוא לא קודם, כי הוא היה בתפקיד ראש המטה. מצד שני, הלחץ בתפקידים ובמינויים, אנחנו מכירים במערכת הפוליטית, שאנשים, התור מתארך וכולם לוחצים אחד את השני, כדי צריך בסוף לפנות מקום לעוד תפקידים. ברור שזה ממצרד מומצא, אבל גם ראש הממשלה החליפי זה דבר מומצא, וגם שיירת שבק ומכוניות שחורות זה דבר מומצא, אבל זה חלק מההסכם של ממשלת האחדות, והם ברור שלקחו את זה בחשבון, כן, זה עלות, אני לא זוכרת להגיד עכשיו כמה העלות של זה, אבל גם זה כולל בתוכו עלות מאוד גבוהה, גם של שיפוצים, גם של מבנה פיזי, וכמובן גם של עוזרים, נהג וכו'. כן, אתרה גרמן, מקור ראשון, תודה רבה לך, תודה. הממשלה אישרה היום תוכנית סיוע רחבת היקף של למעלה ממיליארד שקלים ליישובי עוטף רצועת עזה. בשבוע הבא מתכוון ראש הממשלה להביא לאישור תוכנית סיוע נוספת לעיר אשקלון. ארז צדוק, פרשננו הכלכלי, אתה עם הפרטים. כן, למעלה ממיליארד שקלים, בהחלט הכסף ממשיך לזרום, אפשר להגיד, מהממשלה וממשרד האוצר לאזרחים. התוכנית הזאת כוללת, אולי אפשר לחלק אותה לשלושה חלקים. חלק ראשון זה הגדלת המזומנים שבידי האזרחים, וזה כולל גם הטבות מס על עבודה, פחות מס הכנסה, יותר כסף מהמשכורות, גם עידוד עבודה. זה כולל הנחות בארנונה, זה כולל את תגבור פעולות הרווחה במקום, זה מצד אחד. מצד שני, מענה לעניינים הביטחוניים, כולל תקצוב פעילות מרכזי החוסן. ומצד שלישי, פיתוח עתידי, כולל פיתוח תחום האגריטק, שהוא מאוד חשוב בדרום, פיתוח אזורי תעשייה ועוד. כן, ולמה באמת ארז אשקלון עוד לא נמצאת ברשימה הזו? למה שם זה מתעכב שהיא נכון להיום העיר המטווחת ביותר? כן. תראה, אני מעריך שרוצים לחלק את החדשות הטובות לשבוע הזה ולשבוע הבא ולשבוע אחר כך, לא לתת הכל בבת אחת, אלא בסך הכל לחלק את הבשורות הטובות. ראש הממשלה אומר שזה יתקבל בשבוע הבא. יש קונצנזוס, גם גנץ וכחול לבן בעד, גם דרי שותף לעניין הזה, ישראל כץ שותף, כולם שותפים להצלחה הזאת, ולכן גם אשקלון תעבור בשבוע הבא. צריך להגיד שאפילו שרת הגנת הסביבה מצייצת בטוויטר שהתוכנית הזאת תכלול גם תוכניות לפסולת חקלאית ולאיסוף האסבסט. זאת אומרת, יש לה מיליארד שקל האלה כנראה הרבה קופצים והרבה אנשים ירצו להשתמש בהם למשרדים שלהם. אנחנו גם יודעים שהבחירות מתקרבות, אז כל אחד ירצה להראות שהוא עושה במשרד שלו יותר. צריך להגיד גם שראש הממשלה אומר שהתוכנית הזאת תינתן למרות שיש תנופת בנייה ורכישת דירות בעוטף עזה, לפחות בסדרות היום מאשרים לי את הנתונים האלה. אני יודע שגם באזורים אחרים בעוטף בסך הכל יש בנייה, יש מחירות דירות, יש אפילו עליית מחירים. כן. ועוד חיזוק לעוטף, שוב,
אני חושב שבסך הכל ראש הממשלה ושר האוצר פה עם רוח גבית גם של סוכנות הדירוג S&P, גם של קרן המטבע הבינלאומית, גם של בנק ישראל, שכולם ראינו, אמרו בשבוע שעבר שכלכלת ישראל חזקה ומתנהגת במשבר הקורונה יחסית טוב יותר יחסית לעולם, ממשיכים להזרים כסף. צריך לזכור שגם צריך להחזיר אותו אחר כך, להזרים, לא להגזים. ארז צדוק, פרשננו הכלכלי, תודה רבה לך. תודה. תודה רבה. יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, ישראל הגיעה להבנות עם חברת התרופות הבריטית אסטרזניקה לרכישה של כ-10 מיליון חיסונים לקורונה, לפי ההודעה המשותפת של משרד ראש הממשלה ומשרד הבריאות. החיסון ימכר לישראל במודל ללא רווח בתקופת המגיפה. ההסכם כולל הספקה של כמות החיסונים הגדולה ביותר שתגיע לישראל, ומצטרף אלינו עכשיו פרופסור גדעון סער, מנהל המחלקה לניתוחי לב וחזה בבית החולים סורוקה. שלום וערב טוב. ערב טוב. אם היית צריך לשים את האימור שלך על איזה מין החיסונים, אסטרזניקה, פייזר או מודרנה, מי מהם יהיה מוכן קודם, על מי היית מאמר? תראה, אני חושב שמודרנה היו הראשונים שבעצם עשו את פריצת הדרך, גם קונספטואלית, והם יצאו עם המודל הראשון שלהם. הם הספיקו לעשות בעצם כבר ניסו על 30,000 חולים, הצלחה די טובה, הם מדברים על 95% הצלחה. ולם בסך הכל, מכל הקבוצה הזאת, 95 אנשים חולים, מתוכם רק 5 היו בקבוצה של אלה שקיבלו את החיסון, ו-90 היו בקבוצה שלא קיבלו. גם החיסון של פייזר הוא חיסון שהוכיח את עצמו, הוא נעשה אפילו למספרים יותר גדולים של 41,000, עם עדיין עם אותם תוצאות. והרעיון המרכזי שם זה בעצם חיסון שמבוסס על messenger RNA, שזה קונספט אחר, חדש, שונה לגמרי, מהחיסונים הישנים והמוכרים שלנו. שבזה אנחנו פחות מבינים, אבל בעניין הזה באמת הייתי רוצה לשאול אותך, כי אומרים אותם מדענים שהחיסון של אסטרזניקה מאוד דומה לחיסון של המכון הביולוגי בנס ציונה, אז למה בעצם אנחנו עוד לא הגענו לשלב הזה, אם כולם כבר האיצו תהליכים? טוב, אני לא יכול לענות בשמם של המכון הביולוגי שלנו, אבל אני חושב, תראי, לפתח חיסון זה לא דבר פעוט. זה דבר שלקח בזמנו שנים, המון שנים. יש מחלות שבכלל לא יצטרך לפתח חיסון. קחי את האיידס שמלווה אותנו משנות ה-80. יש לנו טיפול באיידס, אבל אין לנו חיסון לאיידס. זאת אומרת, להשיג חיסון יעיל, שהוא בר קיימא, שגם בטוח וגם יעיל, זה דבר שהוא די מורכב, זה בדרך כלל לא דבר שקורה. ולכן הרבה, חלק גדול מהציבור חושש, אומר, אם זה לוקח כל כך הרבה שנים למצוא חיסון, למה שנזריק או נשאף או כל הדרכים שבהם אמורים לקבל את החיסון הזה לגוף שלנו? אני חושב שזאת שאלה מאוד טובה, וההיסוסים האלה מקיפים פלחים די גדולים באוכלוסייה. אנחנו מדברים כמעט על 50% מהאנשים שדי מהססים לגבי לקיחת החיסון הזה, כן או לא. אבל בעצם מה המטרה? המטרה שלנו זה להוציא את הווירוס הזה מהחיים שלנו. Mm-hmm. זה 3 אפשרויות. אחת, שהוא יעזוב אותנו לבד, כמו שעשה סארס ב-2012, אבל זה לא נראה. אנחנו כרגע, אירופה חווה את הגל השני, ואנחנו, יכול להיות שאנחנו נמצאים לפני הגל השלישי. אפשרות שנייה, זה שאנחנו נגיע לחיסון עדר. מה זה אומר חיסון עדר? אנחנו נמשיך לחלוט ולחלוט ולחלוט עד שבסופו של דבר נגיע למצב של 70% או 80% מאוכלוסייה. שגם זה כבר הוכח שיש אנשים שנדבקים פעמיים ושזה לא... השאלה היא מה המחיר של הדבר הזה. והמחיר הוא היום. כי אם אנחנו בעצם עושים אקסטרפולציה של המחלה של היום, ואנחנו משווים את זה לאוכלוסייה של ישראל, אנחנו מדברים על סדר גודל של מעל 20,000, 25,000 אנשים שעלולים לקפח את חייהם. זה מזכיר לנו את כל חללי מדינת ישראל, יש בחללי צבא הגנה לישראל. בכל המלחמות, כן. או אם אנחנו רוצים ללכת רחוק, זה חצי מספר הנספים בפצצת האטום בנגסקי. זה מספרים אדירים. ולכן בעצם החיסון נותן קרן אור. הוא בעצם נותן פתרון, כי הוא יכול לעזור לנו להשיג חיסון עדר. כשאתם באמת יהיו הראשונים שתתחסנו, נכון, יש אומרים אולי נכון. כבר עד סוף החורף הקרוב. נכון, נכון, ואני חושב שזה נכון. אני חושב שזה נכון, כי מישהו צריך להוביל את המחנה. זאת אומרת, זה ברור. מתי הפציינט מרגיש רגוע? כשהוא רואה שהרופא שלו עושה את אותו דבר.
זאת אומרת, אם המערכת הרפואית תתחסן, והיא תהיה זאתי שתיתן דוגמה בעצם, ואחריה אפשר יהיה להוביל את יתר האוכלוסיות שהן נזקקות לזה, אז יקרו שני דברים. א', אנחנו נוכל לטפל הרבה יותר בטוח והרבה יותר מוצלח בחולים שלנו. ב', השלב הבא יהיה באמת לחסן את האוכלוסיות הבאות, ואני חושב שהמדרג שקבע הממשלה הוא מדרג נכון וטוב. יהיה צורך כנראה ביותר מחיסון אחד כדי לקבוע ולהגיע לרמת חיסון גבוה, אבל צריך לזכור. כן. מה זה 95% חיסון? הצלחה. הצלחה. זה אומר שאחד מכל 20 לא מחוסן. ולכן אני חושב שאסור לנו לטעות בעניין הזה. זאת אומרת, אסור להגיע למצב שבו מיד אחרי זה אנחנו מרגישים שאנחנו מאוד בטוחים, מסירים את המסכות, מתחילים לוותר על הריחוק החברתי ועל ההיגיינה. זה עדיין אומר שאחד מכל 20 עלול להידבק במחלה הזאת. מעניין. כן מעניין אותי לשאול אותך אם אנחנו רואים את, את ההתקדמות הבאמת מטאורית בחיסונים הללו, מודרנה, פייזר, אסטרזניקה, למה בעצם המכון הביולוגי בנס ציונה עוד ממשיך במרוץ, ממשיך לנסות, ממשיכים להשקיע שם מיליונים, אולי זה הזמן להגיד בוא לא נשקיע כי כבר אנחנו מושקעים בחברות אחרות? את יודעת, זה קצת מזכיר לי משהו מאוד רחוק, אבל דיברנו על חיל האוויר, זה מזכיר את פרויקט תל אביב. זה היה טוב להפסיק אותו או לא טוב להפסיק אותו. אז אנחנו יכולים להגיע למצב שבו אנחנו נסמוך בהכל על, על, על אחרים. אני לא יודע אם זה דבר נכון. דרך אגב, אני חושב שבתחילת המחלה כולם ציפו שישראל תהיה זאת שתיתן את פריצת הדרך. אז לא, צריך לתת לאנשים האלה להמשיך לנסות לפתח את הדברים. לפעמים הבי פרודקט של הדבר הזה הוא יותר חשוב מאשר הפרודקט העיקרי. מעניין גם לדעת עד כמה קל להעתיק. כלומר, ברגע שאתה מקבל את החיסון לידיך, עד כמה קל להעתיק את המרכיבים שלו, להבין מה עשו שם ולייצר דומה. אני חושב שבהתחלה זה לא יהיה כל כך פשוט. יותר מאוחר אפשר יהיה, ובסופו של דבר זה יהיה גנרי. אבל זה כנראה רחוק מזה. מעניין. זה כנראה עדיין רחוק. פרופסור גדעון סער, מנהל המחלקה לניתוחי לב וחזה בבית החולים סורוקה, תודה רבה לך שהגעת אלינו. תודה. תודה רבה. 35 שנים אחרי שנעצר בשל ריגול לישראל בארצות הברית, הוסרו המגבלות מעל ג'ונתן פולארד, והוא יוכל לעלות לישראל. מצטרפים אלינו שניים בעניין הזה בזום, דני דנון, לשעבר שגריר ישראל באום, שלום וערב טוב לך. שלום, בערב טוב, ליטל. כן, וכאן איתי באולפן, אפי להב, לשעבר ראש לשכת שר המשפטים וראש המטה לשחרור פולארד. שלום, ערב שלום טוב. שלום, בערב טוב לך, ליטל, ולכל הצופים. כן, אז אולי נתחיל איתך, שגריר לשעבר דנון. איך אתה קיבלת את החדשות הטובות האלו בסוף השבוע? די היה מאוד מרגש. אני 5 שנים הייתי בניו יורק, הייתי רואה את יונתן ואסתר הולכים ליד המשלחת הישראלית. אי אפשר היה לגשת אליו, אי אפשר היה לחבק אותו, כי הכללים שהוטלו עליו היו כללים קשים מאוד, אסורה לו להיכנס לשום בניין ישראלי, להיפגש עם דיפלומטים ישראלים, ובהחלט עכשיו אנחנו אומרים לו, יונתן, תבוא לישראל, כולנו נחבק אותך. צריך לזכור שהוא נסע בעונש לא מידתי, למרות שארצות הברית היא ידידה קרובה שלנו, והנשיא טראמפ חבר אמיתי שלנו, אבל העונש של יונתן פולארד היה עונש לא מידתי, 30 שנים בכלא, ועוד 5 שנים עם הגבלות קשות מאוד, כאילו שהוא הולך למסור סודות אחרי 30 שנה בכלא. אנחנו מברכים סוף סוף שהוא יכול לשוב, להגיע לישראל, אנחנו מחכים לו כאן, ובאמת נעשה לו עוול, אנחנו מקווים שהוא יוכל לחיות בשקט יחד עם אשתו אסתר בישראל. כן, כשגם אתה, כשכיהנת שם כשגריר, שגרירנו באום, ניסית לפעול למען שחרורו או הסרת המגבלות מעליו. כן, צריך לזכור גם שאם אנחנו משווים אותו למרגלים אחרים, עם מדינות אחרות, לא מדינות ידידותיות לארצות הברית, מדינות כמו רוסיה, כמו סין, רואים שאנשים שעשו מעשים דומים שוחררו, ואילו הוא הייתה התעקשות של מערכת הביטחון האמריקאית להשאיר אותו עד תום 30 שנה בכלא, וגם לאחר מכן לא לאפשר לו לבוא לישראל ולהמשיך פה את תקופת שהוטלה עליו המגבלות שיעשה אותם בארץ. הייתה קשיחות, אטימות, ובהחלט אנחנו חייבים לומר שלמרות שניסינו, זה לקח המון המון מאמצים עד שהגענו לרגע הזה שמאפשר לו להגיע לישראל. כשאתה אמרת באמת שישבת איתו, דיברת איתו, שוחחת איתו, עלה בו כעס על מדינת ישראל אחרי כל השנים האלו? תראה, אני בשנים האחרונות לא יכולתי לדבר איתו, כי זו הייתה הפרה של תנאי המאסר שלו. אבל משיחות שלי עם אסתר, רעייתו, בהחלט יש מרמור. בתקופות מסוימות הוא הרגיש שאנחנו הפקרנו אותו, למרות שנעשו מאמצים, גם ראש הממשלה
הכניסה, ואני רוצה להחזיר אותך ל-1998. ראש הממשלה נתניהו קיבל הבטחה מהנשיא קלינטון, שהוא חוזר לישראל עם פולארד. תחשבי כמה שנים עברו מאז, ולצערנו ההחלטה הזאת לא קוימה, הופעלו לחצים על ידי ראש ה-CIA על קלינטון, והוא חזר בו מההבטחה שלו, ובינתיים יונתן פולארד נמק בכלא, לכן בהחלט צריך להבין לליבו, כאשר הוא אומר שהוא ציפה ליותר עזרה ותמיכה ממדינת ישראל. כן, אגב, יש משהו שהוביל להסרת המגבלות, או שפשוט תם פרק הזמן שהוטלו עליו, אותן מגבלות של 5 שנים? זה המקסימום שניתן היה. אני רוצה גם לומר מילה טובה לכל מי שעשה וסייע, וגם לעורכי הדין המסורים בניו יורק, שבהתנדבות ובאמונה ליוו אותו ונלחמו להקל עליו את תנאי השחרור. אבל צריך לומר, יש פה באמת שמחה שהוא חוזר, אבל אין פה הישג למדינת ישראל. הישג היה אם הוא היה חוזר כבר מזמן לישראל. כן, אין ספק. דני דנון, שגרירנו לשעבר באום, תודה רבה לך. תודה רבה. אנחנו נמשיך כאן את הדיון איתך, אפי להב, מי שעומד בראש המטה לשחרור פולארד. אנחנו יודעים שב5 השנים האחרונות הוטלו עליו למעשה מגבלות, היה אסור לו לזוז מאזור מאוד מסוים שבו הוא גר, איזוק אלקטרוני. גם ה5 שנים האלה היו מאוד מאוד לא פשוטות בשביל ג'ונתן פולארד. נכון. אנחנו טענו לאורך כל הדרך שמה שג'ונתן עובר זה דבר שהוא בלתי פרופורציונלי כמו שנאמר, אבל יותר מזה, זה הודגש ביותר מפעם אחת. מרגלים על אותה עבירה ישבו בין 2, 4, 6, 8 שנים. לא ישבו 10 ולא ישבו 20 ולא 30 שנה. ולכן כל פעם שאלנו אותנו, אחרי שעבר הזמן מיום שהוא נכלא, בעשור הראשון, בעשור השני, איזה סיכון ביטחוני מהווה ג'ונתן פולארד אל מול המערכת הביטחונית האמריקאית? כן. ולא היה לנו תשובות. בפעם האחרונה, כשהגיעו 30 השנים, אגב, עונשו היה לא קצוב, זה אומר, במינימום לשבת בכלא 45 שנה, כל אלה שחושבים שזה איזשהו הליך, והגיע ל-30 ושוחרר, לא. זה תוצאה של כל מיני מאמצים שנעשו לאורך כל הדרך. אבל שנה ה-30 שהגיע הדיון, אנחנו הרגשנו שזהו, זה הולך להיגמר. ופתאום ממעמקי האדמה צצו, כל אותם אלה שצצו גם בפעמים קודמות, והמציאו כל מיני חוות דעת מודיעיניות, שהבחור, שג'ונתן, מהווה סיכון ביטחוני. כן. ולכן הפעם, ביום שישי, אני באופן אישי וחבריי, למטה וחבריי, התומכים למיניהם, היינו מצד אחד אופטימיים באופן מאוד, מה שנקרא, מידתי. למה? כי ידענו, יש לנו, איך אומרים, כבר חווינו את החוויה הזו. ומרגע שקיבלנו את ההודעה, התרגשנו עד מאוד, אפילו עד כדי דמעות. הצלחת לדבר איתו? הצלחת לדבר? לא, זה נכנס לתוך השבת, אבל החברים שלנו, שדיברו איתו ערב כניסת שבת, עדיין הוא לא קיבל את ההודעה. אני דיברתי עם אחד מהחברים, ממש שעה וחצי לפני כניסת שבת, הוא אמר לי, הם לא יודעים, הם מחכים, בני הזוג מחכים לטלפון, למשהו, זה נשמע מאוד עזוי, אבל בסוף הטלפון הזה הגיע. בעצם מה שקרה כאן זה דבר מדהים. משרד המשפטים האמריקאי למעשה, בהחלטה שלו, שהיא הייתה בלתי נמנעת, שבה הוא הבין שאין יותר לטעון איזושהי טענה כדי להשאיר את ג'ונתן עם מגבלות, מנע אפשרות של התערבות פוליטית, וטוב שכך. כן. כי בממשל טראמפ אנחנו יודעים שבתקופת שלטונו של טראמפ, מדינת ישראל בעצם חוותה חוויות מאוד חיוביות בכל היבט ועניין שקשורים מהעניין הזה. ואני מניח שאם הנושא הזה היה מגיע לשולחנו של הנשיא טראמפ, ייתכן מאוד שגם זה, אבל עדיף היה שזה ייגמר כמו שזה נגמר, ומוטב מאוחר מאשר בכלל לא, אבל אין ספק שזה היה יכול להיגמר גם הרבה קודם. אני מניחה שגם לא יש המון כאב, שמעתי את עורכת הדין שלו, ניצנה דרשן, על הכאב שיש לו, על רפי איתן זיכרונו לברכה, ועל העובדה שהוא הגיע עם המזוודות לשגרירות, לא נתנו לו להיכנס. יש שם תסכול, מרמור, כאב מאוד גדול על מה שעשתה לו המדינה, אני מניחה. זה נכון, אני גם זוכר שביקרתי אותו בכלא בצפון קרוליינה, בבטנר. מצד אחד אני ציפיתי לראות בן אדם, זה היה בשנה 27 שלו לכלא, לראות בן אדם שבור.
אבל ראיתי שם בן אדם נחוש. אמנם מבחינה בריאותית מצבו לא היה בכי טוב כבר אז, כן? הוא היה יוצא ונכנס במרפאת בתי הכלא, וזה לא הטיב איתו עם השנים. אבל המשקעים האלה שכרגע תיארת אותם, אין ספק שהם קיימים. כרגע אנחנו רוצים להסתכל על החצי כוס המלאה, על ההחלטה. להרגיש את החירות, להרגיש את החופש, ויונתן מעכל, ובני הזוג מעכלים את העניין הזה, ואני מקווה שלא ירחק היום שהם גם יוכלו לקבל החלטה באופן הכי פתוח והכי חופשי ומשוחרר, לעלות כאן לישראל, כי זו הייתה משאלת הלב שלהם לאורך כל השנים. וכרגע אשתו חולה מאוד, והוא אמר שהוא רוצה לטפל בה, והם יחליטו, יבדקו מה קורה, ורק אז יחליטו אם הם עולים לכאן לארץ. נכון מאוד. אתה כבר יודע איפה הם מתכננים לגור? היו כל מיני דיבורים, אני לא רוצה להיכנס לזה, זה לא רלוונטי בעבר. מה שנכון הוא, שאני אומר את זה בחיוך גדול, שאם היה והם יגיעו, ולא יהיה להם, לא יהיה להם, ויהיה להם, אבל לא יהיה להם, הם מוזמנים להיות בביתי. כן. אני לא יודע אם אנחנו לקראת סיום, אבל אני כן רוצה לנצל את ההזדמנות הזו ליטל, להגיד כמה מילות תודה לכמה אנשים, כן. ברשותך. רק במשפט, כי אנחנו... במשפט קצר. כן. בראש ובראשונה אני רוצה לומר מילה תודה לראש הממשלה, שתמיד פתח לנו את הדלת ופעל. לשגריר רון דרמר במשך שנים, פגשתי אותו בוושינגטון, פגשתי אותו בישראל, עשה דברים מדהימים, כולל בתקופה האחרונה, לאורחי הדין, כפי שנאמר, לאורי אריאל, חבר הכנסת אורי אריאל, שעשה רבות למען השדולה ולמען הפעולות הכי מתחת לשולחן, מה שנקרא, כדי שיונתן יצא מהכלא, והאחרונים חביבים זה כל אלפי המתנדבים, התומכים, והאנשים המיוחדים שהיו לי במטה, ובמיוחד שניים, אשר מבצערי, כן. ועדי גינסבורג. ישר כוח על העבודה החשובה הזו, ומה שנקרא בא לציון גואל, תודה רבה לך, אפי להב, ראש המטה לשחרור פולארד, תודה רבה. תודה רבה גם לך. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. לקראת היום הבינלאומי למניעת אלימות כלפי נשים שיחול השבוע, החליטו בעמותת בת מלך וקרן אורם לקדם את המודעות לאלימות בקרב נשים בחברה החרדית ולהדריך בלניות במקוואות על מנת שיוכלו לזהות נשים מוכות ולהציע תמיכה והפניה לגורמים מקצועיים. מצטרפת אלינו עורכת הדין צילית יעקובסון, יושבת ראש בת מלך. שלום, ערב טוב. ערב טוב. מאיפה הגיע הרעיון הזה להדריך בלניות? רעיון חדשני, אני חייבת להודות. תראה, אנחנו כבר בבת מלך, שאנחנו מלווים ופועלים נגד התופעה של אלימות במשפחה בתוך המגזר הדתי והחרדי, מפעילים את המקלטים היחידים לנשים מהמגזר הזה. אנחנו פועלים הרבה מאוד להעלות את המודעות וההסברה והחינוך ומניעים תהליכים מתוך הקהילה החרדית. זאת אומרת, עשייה שנעשית מבפנים. ובמסגרת אותה עשייה, המטרה היא לנסות להגיע לנשים באופן ישיר. מכיוון שכמו שראינו, את המדיה, הרשתות החברתיות, רוב הנשים לא חשופות. ולכן צריך להגיע אליהן בדרך אחרת, בדרך יצירתית, להגיע ישירות אליהן. שצריך להגיד, אתם באמת מתמקדים באותן נשים שעוברות התעללות במגזר החרדי, המקלטים שלכם מיועדים בעצם לאותן נשים. נכון. כאשר, וחלק מאותו תהליך של העלאת מודעות והסברה, זה באמת להגיע לנשים דרך מקומות. שנגיע להם ישירות, ושם זה אנחנו כבר הרבה מאוד זמן, אנחנו מרצים בפני בלניות, בפני מדריכות קלה, כאשר לדוגמה במקווה, את גבר שואלים ואובססיבי וקנאי ועוקב אחרי האישה לכל מקום, והיא לא יכולה לצאת לבד. זה אחד המקומות שהיא הולכת לשם לבד. וכאשר הבלנית נוצרים יחסי אמון, ויש אפשרות לשיח אינטימי ובמקום מוגן, יש אפשרות להגיע לאישה בצורה מאוד רגישה, בצורה מותאמת, לא בצורה מתלהמת, אלא בצורה מאוד רגישה, לזהות ולהציע לה עזרה, להיות מקור של אוזן קשבת. אז איך אתם מתכננים לעשות את זה? בעצם לנטר מקוואות באזורים חרדים ולהעביר אותן איזושהי הכשרה? זה תהליך, אנחנו עושים את זה בכל מיני מקומות. באמת להגיע למקוואות, בין השאר מעבר למקוואות ההסברה שלנו והדרכה היא לדוגמה עם רבנים ורבניות מתוך הקהילה, מדריכות קלה,
פעניות, קוסמטיקאיות, ולאחרונה, באמת מתוך, ואני חושבת שזה משבר הקורונה, חידד את הצורך בהסברה מדויקת, ורגישה תרבות, ומאוד מאוד מדויקת. וכתוצאה מכך גם הפניות לקו חירום שלנו של בת מלך עלו במאות אחוזים. כן, אז אני באמת חייבת לדבר איתך על זה, כי דיברנו הרבה בחודשים האחרונים על העלייה במקרי האלימות, סביב הסגרים, סביב החגים, סביב תקופת הקורונה, הילדים בבית, מתח מאוד מאוד גדול. אתם מרגישים את זה גם אצלכם במקלטים? לחלוטין. המשבר הקורונה נותן את אותותיו ומעלה בצורה משמעותית וכואבת לתופעת האלימות במשפחה. צריך להבין שזה בזוגיות שכבר הייתה שם דינמיקה לא בריאה, דינמיקה אלימה. אז כמו שאמרנו, הסיר לחץ המבעבע הזה, כולנו נמצאים בבית, המצוקה הכלכלית, החוסר הוודאות, הבריאות, דירות צפופות יותר. אין אפשרות לצאת החוצה, גדת גם ונטילציה. הוא לא יוצא לעבודה, לא יוצא לכולל, לא יוצא ללמוד. היא לא יוצאת החוצה, לא לעבודה, לא ללימודים. סיר הלחץ הזה מבעבע ועושה דברים מאוד לא טובים בתוך הבית. בעקבות הסגר הראשון במאי, הייתה עלייה של 400% בפניות לקו חירום שלנו. זה מאות שיחות. ספטמבר, החגים, למעלה מ-600% לעומת ספטמבר שנה שעברה. ואין לי ספק שזה קצה הקרחון, זאת אומרת, אלה הם רק אנשים שכבר העזו והגיעו מים עד נפש והעיזו והרימו טלפון. ואני חייבת לומר, זה לא רק אנשים מתקשרות. הרבה מאוד טלפונים אנחנו מקבלים מהורים שמתייעצים, מחברות, מאחיות, משכנים. מרגיש לי שקורה שם משהו, איך אני ניגשת אליה? איך אני מפנה? מה אני עושה? ואני חושבת שזאת, זה המשמעות בעצם של ה תהליך של העלאת המודעות וההסברה, כדי להיות שם, לפתח את המעגלים, לתת כלים למעגלים שסובבים, כל אותם שומרי סף. ובעקבות משבר הקורונה פנינו לקרן פילנטרופית ופרסום גל אורן, ויצרנו קמפיין ייחודי בתוך המגזר. לפעם הראשונה גם פרסמנו בתוך עיתוני נשים מהמיינסטרים החרדי, בפרסומות ברדיו, בתחנות חרדיות, והיו גם על אוטובוסים. שוב, בטרמינולוגיה הנכונה, הרגישה, אבל להגיע לנשים שאתן לא לבד. יש פתרון, יש לאן לפנות. כשצריך להגיד שבמגזר החרדי הרבה פעמים, כמו שאמרת, אין חשיפה למדיה, יש פחות חשיפה לקמפיינים, אולי גם לחדשות, חדשות לבקרים שאנחנו שומעים על רצח נשים, אלימות במשפחה, גם הדברים האלה פחות מגיעים. כל הסימנים שמדוברים, הסימנים המקדימים, כל הדברים האלו הם דברים שצריך להבין שצריכים להעביר אותם בצורה מאוד רגישה תרבות ומאוד מדויקת. ולגיע להם בדרכים אחרות, בדרכים שהן כן חשופות אליהם, ושוב בצורה מותאמת ובצורה רגישה. ואם אפשר, ואנחנו מרצות בפנים, אני מדברת איתך ובצהריים דיברתי לבנות, לבנות שמסיימות תיכון, וקו חירום, ולהורים, וזאת בדיוק עשייה, זאת העשייה, זאת העלאת המודעות, לעשות מבפנים, לדעת, גם עשייה שהיא ברמה פרלמנטרית וברמה הארצית. המדינתית, המדינתית, כן. אבל גם הרבה מאוד עשייה מבפנים, להגיע לכל אישה שזקוקה לנו. ומי שבאמת רוצה לתרום או להתנדב, אני מניחה שיכול לפנות לבת מלך. דרך האתר שלנו, כל הפרטים נמצאים שם. כל כך חשוב, וכל כך חשוב גם להעלות את המודעות בזמן הזה. עורכת הדין צילית יעקובסון, תודה רבה לך שהגעת. תודה אליי. לך. תודה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחר כך, מה הביא את עומר אדם לאיחוד האמירויות, להצטלם עם זמר ממצרים, האם זה עורר שערה שם, הפסקה קצרה, מיד חוזרים. אז אמר עומר אדם, מעורר שערה במצרים, לאחר שבסוף השבוע הצטלם עם הזמר והשחקן המצרי מוחמד רמדאן, אחרי שעמוד רשמי של ישראל בערבית בטוויטר פרסם תמונה של השניים מחובקים, לצד עוד עיתונאי מאיחוד האמירויות, עם כיתוב לפיו אומנות מביאה עם האחדות. מצטרף אלינו עכשיו דוקטור מרדכי קידר, פרשן ערוץ 20 לענייני המזרח התיכון, שלום, ערב טוב. ערב מבורך אילה. בסך הכל, מרדכי, תמונה, אתה יודע, תמונה חביבה, בוא נביא את השלום, אומנות מביאה אחדות, כך הם כתבו, מה הבעיה? טוב, זה בראש שלנו. הראש המצרי חושב קצת אחרת. במצרים יש בלי סוף אנשים, ותראי, מצרים זה 100 מיליון בני אדם. הרבה, הרבה, הרבה מאוד מהם שונאים את ישראל בצורה נורא ואיומה. תראי, רק לפני כמה שנים, זמר רחוב אחד בשם שעבולה, שעבן עבד רחים, המציא שיר אחד, זה זמר של שיר אחד, שיש לו רק 3 מילים. אנא בקרה ישראל. אני שונא את ישראל.
וואו. השיר הזה השתולל במצרים, הוא מכר מיליונים, עשרות מיליונים של דיסקים עם השיר הזה. רק תביני עד כמה השנאה לישראל, ולמה. ישראל היא סיפור של הצלחה, מצרים היא סיפור של כישלון. כן. כישלון בכל הדברים, כישלון כלכלי, כישלון חברתי, כישלון פוליטי, כישלון כלכלי, מכל הבחינות. טוב, ישראל, הם שונאים אותנו, הם שונאים אותנו. מסליחה. כן, אבל ולכן הם מקנים בנו, ולכן הם שונאים אותנו בעיקר האליטה. כן, אבל אתה חייב להודות שהם שונאים אותנו, גם בלי קשר לעובדה שישראל היא סיפור הצלחה, ואתה יודע, יש פה שורש דתי, סכסוך דתי ארוך שנים, אבל אני באמת רוצה להתעניין ולשאול אותך, מה קורה היום במצרים? אחרי שעברו אי אלו שנים מהסיפור של כיכר תחריר, מעליית האחים המוסלמים, איך נראית היום מצרים? מצרים היום לחוצה כמו דיבל בתוך קיר, בגלל הסיפור של המים שאתיופיה לוקחת מהם עם הסכר הזה. שום דבר אחר לא מעניין אותם. הסיפור של המים. כיוון שהם צריכים כל שנה יותר מים. עכשיו הולכת להם אתיופיה לקחת להם עם הסכר שהאתיופים בנו על הנילוס הכחול, הם הולכים לקחת להם מי יודע כמה אחוזים מהמים בנילוס. מצרים זה הדבר היחיד שמעניין אותה היום. משהו בהסכמי השלום שנחתמו עכשיו בין ישראל לאיחוד האמירויות ולבחריין, לא מזיז שם משהו, לא מזיז משהו בכלל בעולם הערבי? תראי, מצרים יש לה איתנו שלום כבר 40 וכמה שנים. זה שלום קר, בלי נורמליזציה, מהסיבות של המצרים, לא בגללנו. אנחנו היינו רצים קדימה, אבל הם לא רוצים. מסיבות שלהם, וזה לא השתנה עד היום. עם זאת, מצרים בהחלט יחד איתנו בקואליציה שכנראה הולכת ומתגבשת שלנו עם האמירויות, עם בחריין, עם סעודיה, מצרים, אולי גם מרוקו תיכנס לזה, בקואליציה האנטי-איראנית, כדי לעמוד מול ממשל ביידן כגוף מאוחד במקום לעמוד כמדינות בודדות. ללא ספק, כשעומדים ביחד, יש לנו יותר כוח מיקוח מול האמריקאים. דוקטור מרדכי קידר, תודה רבה לך על הדברים. תודה. שעה, ערב טוב. מקווה שגם הזמר המצרי יבוא להופיע כאן בישראל. אנחנו לעניין הבא, הלילה ב10:30, עדן הראל מארחת את חברת הכנסת מרב מיכאלי ומדברת איתה על הכל. הנה קטע מתוך הרעיון. ערב טוב, בתוכנית הערב חברת הכנסת מרב מיכאלי בשיחה אישית פתוחה ומרגשת על הכל. הנה קטע קצר מהרעיון, והתוכנית המלאה כמובן תשודר היום בערב ב10:30, בבקשה. אי אפשר שלא לדבר קצת על הזוגיות, 14 שנה, בכל זאת זה וואו. איזה מדהים, כמה זמן אתם ביחד? 15 וקצת, משהו כזה, כן. Very nice. זה מלא שנים. המון. מהזמנים של הברסרי, תראי לאן הגענו. נכון. יושבות פה שנינו, היא מלא זה, מה, מי אמרתי? ואיפה הברסרי? על ההיסטוריה, אין ברסרי נכון, נכון. אבל אז את וליאור, 14 שנה, הוא גר מעלייך, עדיין לא באותו דירה. הייתי בטוחה שכאילו משהו ישתנה עם השנים? לא. זה עובד. זה עובד. יש שם אמרה אמריקאית שאומרת, אם זה לא שבור, למה לתקן? נכון. יפה שאמרת את זה בעברית. יפה. אבל למה, כאילו, גם עובד ביחד, לא? לא, גם... מה זה גם? זה ביחד. את גם כל הזמן בבית, אז גם שאת לא בבית, גם זה וגם זה וגם את כל יום בעבודה, אז פחות את שתיתי איתו. א', עכשיו ימי קורונה. אה, נכון. את המון המון בבית, כבר שנה, את המון בבית, לשמחתי. נכון. וזה... זה לא, לא, את הרי, הביחד הוא לא רק זה שאת כל הזמן ביחד, כאילו, פיזית. יש משהו, בשבילי, אני מדברת עליי, זה בשבילי, את יודעת, אני הכרתי את ליאור, הייתי כבר, הבית שלי היה הבית שלי, הוא היה מוצב עליי כפפה ליד. את יודעת, רק קופסאות תה יש לי בבית יותר ממה שיש לו חפצים בדירה כולה. זה עניין של אישיויות שונות וזה, אבל אנחנו מאוד מאוד ביחד. שנות כמעט תמיד ביחד, זה ידוע. זה פשוט... באמת, מה שאני רציתי, ובמידה רבה הצלחתי להשיג, זה כמה שפחות בירוקרטיה וכמה שיותר אהבה. כן, יהיה מעניין. לפני סיום, אנחנו עם תחזית מזג האוויר. מחר יהיה מעונן חלקית עד בהיר, ותורגש עלייה קלה נוספת בטמפרטורות. ביום שלישי יהיה נאה ותחול עלייה נוספת בטמפרטורות. הן תהיינה מעט גבוהות מהממוצע לתקופה. זהו, אנחנו סיימנו. תודה רבה לכם שצפיתם מיד אחרינו. שמעון ריקלין, ובשמונה, הסיפור המרכזי, המשך צפייה נעימה, ולהתראות.